הילדים כבר כאן? סבמבה! היי, ילדים, ברוכים הבאים לבית שלי! היי, בחורצ'יק, פה זה הבית של במבה. אני חייב לאסוף משלוח במבה דחוף. מחכים לי כבר בחנויות. טוב שבאת, רק שהקדמת קצת, הבמבה עדיין לא מוכנה. היי, רגע. וואו. אני לא מאמין שזה אתה. אני מעריץ אותך מאז שהיית כזה קטן. בעצם תמיד היית כזה קטן. נכון, בוא תצטרף אליי ולילדים, אני לוקח אותם לראות איך אני מכין את הבמבה. מה? יש לך ילדים? מה פתאום? התכוונתי לילדים האלה. החברים שלי, הם בדיוק קפצו לביקור. וואו, נראים על הכיפק החבר'ה שלך. מה קורה ילדים? קדימה, אנחנו מתחילים. אבל דבר ראשון, אתה חייב לשים משקפיים. אבל אני רואה מצוין. זה לא בשביל לראות, זה בשביל לטוס בבמבטוס. במבה מה? הבמבטוס, המטוס שלי. וואו! רגע, אבל איך אני אכנס לבמבטוס? אני גדול מדי. בשביל זה נצטרך להוציא ממך קצת אוויר. מה עשית לי? דיאטת במבה. ילדים, שימו גם אתם את המשקפיים. אנחנו ממריאים. חשבתי שמסעית זה מגניב! רכבת! זירו, זירו! זירו! תסתכל, יש פה שדה של במבה! לא ידעתי שבמבה צמחת בשדה! לא בדיוק! זה שדה תירס! כל במבה מתחילה כגריסי תירס! יותר לאט! הכל בסדר שם? תחזיק חזק, אנחנו חוזרים למפעל. הגענו! זה החלק שאני הכי אוהב. אתה מוכן? מוכן למה? אנחנו הולכים לראות איך מכינים במבה מקרוב! בשביל זה צריך להיות בגודל של במבה! איך אני אצא מזה אחר כך? איזה חושך! כמה מפחיד להיות תירס! מפחיד? אל תהיה תינוק! זאת בסך הכל המגלשה שלי! עכשיו כל הכיף רק מתחיל! תמיד אהבתי לשחק בחול! רוצה שאני אבנה לך ארמון? זה לא חול! אלה גרעיני התירס שלנו שנטחנו לאבקה! השפם שלך כולו צהוב! מי שמדבר? טוב, איפה נמצא עכשיו מקלחת? שאלה טובה! מה זה היה? כאן אני מערבב את התירס עם המים! אני מציע שנעוף מפה לפני שנצטנן. זה בדיוק מה שאנחנו הולכים לעשות, לעוף! וואו, איזה חום! אנחנו בתוך המכונה שמנפחת את התערובת ונותנת לה את הצורה של הבמבה. אני לא מאמין! אני אהב! איזה יופי לראות הכל מלמעלה, אה? אימאלה, נחש! תרגע, זה לא באמת נחש, זאת במבה ארוכה! ידעתי מההתחלה, בכלל לא פחדתי! תראה, עכשיו הבמבה נחתכת לגודל שאני אוהב! הצילו! תוציאו אותי מכאן! כוח, הבמבה! עזור לי!
היה קרוב. זה היה התנור של הבמבה. אה, בעצם התנור הזה מחמם את הבמבה וגם עושה אותה פריחה. אבל בכלל אין לזה טעם של במבה. ברור שלא, כי עדיין לא נכנסנו לתוף הציפוי. מה זה תוף ציפוי? היית פעם על קרוסלה? ברור שהייתי, אבל לא זכור לי שהזדקקתי למטריה. לא שמעת את החדשות? עומד לרדת מבול של חמאת בוטנים. כדאי שתצמד אליי. יש! עכשיו יש לנו במבה מוכנה, חמה וטעימה. רגע, איפה אתה? תיזהר שלא יערבו אותך. יעקב, תדע שתכף גם אתה תגדל חברה. וואו! בחיים לא ראיתי כל כך הרבה סקיות במבה. פיפ, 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 פיפ. צריך טרמפ בחוצ'יק. כן, בטח. איזה בוטק. היי, הנה המסעית שלי. טוב, זה הזמן להיפרד. אני כבר חייב לקחת את הבמבה לכל החנויות ברחבי המדינה. ועכשיו אתה אפילו יודע איך מכינים במבה. אני מקווה שאני לא אשכח. מה הבעיה? תשיר ותרקוד את הסמבה במבה. דבר ראשון, קוטפים המון תירסים לבמבה, טוחנים את הגרעינים, דק דק דק, סבמבה, כך עושים את הבמבה, אין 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 כמו במבה. בתנור זה מתנפח, יואו, תראו איך זה תופח. אז קוטחים לבמבונים ומוסיפים חמאת בוטנים, כך עושים את הבמבה, איזו מסי במבה, אין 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 כמו במבה, אין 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 כמו במבה, אין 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 כמו במבה. וואו, תודה רבה. אני יוצא לדרך. ואני אשאר כאן לרקוד עם הילדים. להתראות התינוק של במבה. להתראות ילדים. ביי. ילדים, בואו לשיר ולרקוד איתי.